ぞ。כמו שראינו זה עכשיו, זה פיצוץ של השמדה, של מנהרת תופת, שהובילה מפאתי הצפוניים של בית לאיה ועד ליישובי הדרום, נתיב העשרה. זו המנהרה הראשונה שהשמדנו, ונמשיך בדרך הזו עד שנשיב את הביטחון לתושבי הדרום, גם מעל הקרקע וגם מתחת לקרקע. תפריד אותה ממש רחוק, בסדר? 1 קודקוד כאן 2, עמוק שלך? אני לפתנו רצה לא ספסת דברים שלי.